שלום לכם, צופים יקרים. אני רוצה לדבר איתכם על תופעה כזאת שקיימת ביהדות, שאולי היא נקראת בציבור זרם כזה, או זרם כזה ביהדות, או זרם אחר ביהדות. הכל נובע מתוך תפיסת עולם, כאילו בידינו הדבר להחליט מהי הדעה האמיתית על פי התורה. אז כפי שהדבר ברור לפחות לי, התורה היא זו שקובעת, היא זו שמחליטה מה נקרא טוב, מה נקרא רע, מה נקרא חושך, מה נקרא אור. ישעיהו הנביא, כשמתעונן על מצב האומה, הוא אומר, אוי לאומרים לאור חושך ולחושך אור, אוי לאומרים למר מתוק ולמתוק מר. זאת אומרת שיכול להיות מצב של חושך, ויהיו כאלה שיגידו שזה אור. יכול להיות מצב שהוא יהיה מאכל מתוק, ויהיו כאלה שיאמרו שהוא מר. יכול להיות מצב שהוא יהיה דבר טוב, ויהיו כאלה שיגידו שהוא רע. גם להפך. שיש כאלה שיחשבו שהוא רע, ואחרים יחשבו שזה דווקא מתוק, וזה דווקא דבר טוב. איך זה יכול להיות? איך יכול להיות דבר כזה, מצב כזה, שעל נתון כל כך פשוט, חושך, שאין עליו ויכוח לכאורה, והנה יש כאלה שיאמרו, זה אור, זה לא חושך. אתה חושב שזה חושך? זה לא חושך, זה אור. וכשיהיה אור יום, יבואו אנשים יגידו, תשמע, יש לכם טעות. זה חושך, זה לא אור. אבל מכיוון שהתורה קבעה מה נקרא אור ומה נקרא חושך, והתורה קבעה את הסטנדרטים של טוב ורע, ומר ומתוק, אז אנחנו יודעים שזה מר וזה מתוק, זה טוב וזה רע, זה אור וזה חושך. הקדוש ברוך הוא ברא את האור והוא ברא את החושך. אם היינו נותנים לעצמנו את הזכות לקבוע דברים כמו דבר כל כך פשוט, למשל, הצו שלא תרצח. יגידו לכם בעולם, מה זה עליו שלא תרצח? מה זה? מי לא מסכים עם זה? כל העולם מסכים עם זה. לא תרצח? כל העולם מסכים עם הדבר הזה. אז מה ההבדל בינינו לבין כל העולם? התשובה היא שאצלנו לא תרצח כי התורה ציוותה לא תרצח. אצל הגויים או אצל אחרים לא תרצח, זה בגלל שהם מבינים על פי שכלם שזה לא תרצח. זה דבר מכוער לקחת את נשמתו של השני. ואז יוצא שכשהם מבינים שבעניין הזה או אצל העם הזה או אצל האיש הזה, כאן אין לא תרצח, אז מותר ליטול את נשמתו. איך אתם מסבירים מה שלי אין הסבר? איך מסבירים את הדבר הזה? עם מתורבת, בעל השכלה. טובי הנגנים יצאו משם, טובי המומחים לכל דבר בעניין יצאו משם. הם גם יודעים, הם יודעים מה זה לא תרצח. אבל הם סבורים שלגבי
הקבוצה הזאת לא תרצח לא נאמר. לגבי הקבוצה הזאת אפשר לרצוח. כי הם סבורים שהם אלה שקובעים מתי זה לא תרצח, מתי זה כן תרצח. אז הנה, במקרה הזה הם קובעים, זה לא תרצח. כשאתה רוצח 6 מיליון יהודים וביניהם 1.5 מיליון ילדים, זה לא תרצח. זה לא נקרא רצח. זה דווקא מצווה, זה דבר טוב. לנקות את הגזע הארי, לנקות מכל לכלוך, מכל השפעה, זה דווקא נכון. אתם יכולים למצוא דברים כאלה גם בארצות מדינות עוינות לנו. כשאתה תראה לפעמים אדם נהרג פה בארץ ישראל משלהם, כל העולם כולו קופץ. המדינה הזאת, הצבא הזה, לא יודע מה זה לא תרצח. לא יודע. תראו, יורה באנשים, בילדים. זה הם לא מספרים שאותם אלה, הם שלחו מחבלים והם שלחו וכולי וכולי. כל העולם קם על רגליו. אותם העמים שקמים על רגליהם, רוצחים בתוך עמם גברים, נשים וילדים. לפעמים זה מלחמה על שלטון, לפעמים זה מלחמה על כסף, לפעמים שניהם שווים, שניהם נכונים. איך ייתכן? פה פתאום הם צועקים, לא תרצח, ושם הרצחה מותרת. אז יש כאלה יגידו, צבועים, כל צביעות, גם נכון. אבל זה לא רק זה. לא רק צביעות. יש פה סלקטיביות. זאת אומרת, הם מבינים שבמקום אחד זה רצח, ובמקום אחר זה לא נקרא רצח. שם אתה יכול להגיד זה הגנה, שם אתה יכול הגנה על השלטון, או הגנה על כספי השלטון, או הגנה על הממשל. אתה יכול למצוא בלי סוף של מילים. במשפטים הכי יפים, כדי להסביר לעולם למה פה זה לא רצח. כאשר אתה מחליט לבד מה זה טוב ומה זה רע, מה זה חושך ומה זה אור, ואז אתה גם מחליט מה זה רצח ומה זה לא רצח. הייתה פעם מפלגה שסברה שלא יכול להיות דבר כזה שיהיו עשירים ועניים. כולם צריכים להיות שווים. לכן צריך לקחת מן העשירים, למרות שהם עמלו על כספם ועל הונם מאוד קשה, אבל צריך לתת את הכסף הזה לעניים. לא יכול להיות שלזה יהיה הרבה ולזה יהיה מעט. אבל מה עם גניבה? מה אם לא תגנוב? מה אם לא תגנוב? אז זה נכון שאסור לגנוב, אבל זה לא נקרא גניבה. כי אתה בסך הכל יש להם, אז צריך לתת, זה פשוט לוקחים יפה, כן, דרך בית משפט, לוקחים את זה באופן יפה, מעבירים מאחד לשני, בסופו של דבר, מה זה משנה? זה כשאתה דן על פי שכלך. כשאתה דן על פי השכל שלך, על פי הסברה שלך, אתה יכול לעשות את הפשעים הגדולים ביותר בעולם. למרות שאתה הומני, למרות שאתה אינטליגנטי, ולמרות שאתה חכם ופיקח, אבל אתה מבין שפה צריך לנהוג כך, שם צריך לנהוג אחרת, כך. לא כן היא התורה. כשאנחנו קובעים לא תרצח, זה לא בגלל שאנחנו מבינים, אנחנו באמת מבינים, אבל לא בגלל זה אנחנו, לא בגלל השכל הישר שלנו. אנחנו מקיימים את הצו האלוקי הזה לא תרצח, אלא בגלל שהתורה קבעה. והתורה קבעה שהמלבין פני חברו ברבים, הרי זה כשופך דמים, זה גם כמו רצח, גם את זה התורה קבעה.
וזה מה שנקרא בחזל אביזריו דרציחה, אביזריו דשפיכות דמים. גם זה יש בזה משום שפיכות דמים. כשאתה מבזה מישהו, מלבין פניו ברבים, גם זה יש שפיכות דמים. היית מעלה בדעתך דבר כזה? מי מעלה בדעתו דבר כזה? כמה דם נשפך, כמה הלבנת פנים יש, על ידי תקשורת, על ידי אנשים, בגלל שהם סבורים שזה לא נקרא רצח. אתם מבינים? אבל מי ששייך לתורה יודע שגם זה יש סממנים של רצח. לא מעט אנשים כבר נטלו את נפשם בידם, או חלו מחלות קשות, בגלל שהלבינו פניהם ברבים, ולרוב על דברים שהתבררו יותר מאוחר כאינם נכונים. אבל גם על דברים נכונים, איש לא התיר להלבין פני חברו ברבים. זה קורה כשאתה מחליט מה זה טוב ומה זה רע. מה זה רצח ומה זה לא נקרא רצח. מה זה גניבה ומה זה לא גניבה, כן? כשאתה אומר שמותר לרמות את הנהג באוטובוס, זה לא נקרא גניבה. אתה יודע למה? אני יכול לתת לך 100 סיבות. קודם כל תראה, הוא בן כך נוסע. הוא נוסע בשבילי, הוא בן כך נוסע. אז מה אכפת לו שעוד מישהו יהיה פה? זה גניבה. חוץ מזה, זה החברה שלו. אני גונב אותו, לא גונב אותו. חוץ מזה, החברה גם מקבלת כל כך הרבה כסף מהממשלה. אנחנו משלמים מס הכנסה, אז אנחנו מחזירים את זה בדרך עקיפה. אז זה נקרא גניבה, זה לא גניבה. אז מי שמסתכל בשכל שלו, נגיד, זה לא גניבה. אבל מי שישאל דעת תורה, דעת תורה לא מתחשבת בכל הטיעונים העקומים האלה. דעת תורה היא לא תגנוב. וגם זו גניבה. ולא משנה איך עשית. אפילו לגנוב דעת אחרים. לתת לאחרים לחשוב שהנה אתה רוצה לקנות, ובסופו של דבר אתה רק רוצה לדעת מחירים. ידעתם שזו גניבה דעת? וידעתם שלהאיר את השני על ידי גזל שינה, לגזול את שנתו על ידי עשיית רעש, ידעתם שיש בזה משום גזל? תשאלו ברחוב, גזל? זה גם, מה, אני לוקח לו משהו? על פי השכל שלו הוא צודק, אבל על פי דעת תורה זה גזל, מסוג אחר. אם הייתי צריך לתמצת בקיצור, מה ההבדל בין הזרם התורני המסורתי לבין הזרמים האחרים שאני אפילו לא רוצה להעלות על דל שפתיי? זה בדיוק ההבדל. אם אתה מאמין שהתורה היא מן השמיים, ואתה מאמין שהתורה היא דעת תורה בכל דבר ועניין, או שאתה לא מאמין בזה. אם אתה לא מאמין בזה, אז אתה יכול לקבוע שלהדליק אש בשבת מותר, ולשאת אישה נוכריה מותר, כי למה לא? כי הרי לא התורה היא זאת שקובעת. אז נכון שאנחנו לפעמים לוקחים כמה דברים, כן, כמו עוגה שיש עליה לפעמים תותים, אז אנחנו לוקחים קצת תותים טעימים, ולוקחים חלקים מן העוגה שהם טעימים, אבל את השאר אנחנו משאירים לאחרים. אם הייתי צריך לתמצת את הדברים, זה בדיוק הדברים. האם אתה מאמין בתורה מן השמיים? האם אתה מאמין שדרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום? שהתורה היא זו שנותנת לנו חיים ואושר והדרכה? או שאתה מחליט שמה שאתה רוצה אתה לוקח, ומה שאתה רוצה אתה לא לוקח? אתה מחליט לבד. איזה דברים לקחת, איזה דברים לא לקחת. כאילו יש פה בחירות, אתה בוחר. העובדות הן שכל הזרמים האחרים אין להם דור שני. כי גם אם הדור הראשון ניסה עוד איכשהו להיתפס בכמה סממנים דתיים יהודיים, הדור הבא אחריו גם את זה כבר לא רצה. הוא כבר התבולל בין האומות,
וכבר אין דור שני. לעומת הדור שהולך בדרך התורה, יש אבא, סבא, סבא רבא, ויש כאלה שחוגגים גם את הבר מצווה של בני הנינים. יש. וכולם הולכים בדרך הישר, כולם הולכים בדרך התורה, כולם הולכים באותו מסלול. וברוך השם, איש לא שר מן הדרך. כולם באותו מסלול. מאיפה זה בא? זה בא מתוך הידיעה שאנחנו הולכים בדרך, בדרך התורה שאותה קיבלנו מסיני. וכל קיומו של עם ישראל היה בזה שהוא מעולם לא סטה מן הדרך, אפילו לא כמלוא נימה. אפילו כמלוא נימה. שמר בקנאות על התורה. שמר בקנאות על שמירת מצוותיה. כמה יהודים נהרגו על קידוש השם רק בגלל שלא רצו לחלל את השבת. כמה? כמה סיפורים אני יכול לספר לכם? בלי סוף סיפורים של יהודים מסרו את נפשם ואת כל מה שיש להם. ובלבד שלא לבטל אות אחת מן התורה. יהדות כזאת יש לה קיום. יהדות שיודעת לשמור על ערכיה. יהדות כזאת שיודעת לשמור מכל משמר על התורה שהיא קיבלה. כל האחרים שלא ידעו לשמור, איפה הם? כשהם החליטו לבחור על פי דעתם מה טוב ומה לא טוב, אז מה שאנחנו קוראים לזה טוב, הם קוראים לזה רע. מה שאנחנו קוראים לזה יום, הם קוראים לזה חושך. אבל העובדות מדברות בעד עצמן. אנחנו בעצמנו יודעים איפה נמצא הטוב, איפה נמצא הרע. והתורה אומרת, ובחרת בחיים, למען תחיה אתה וזרעך. התורה גם אומרת למה תבחר בחיים. הכוונה, עץ חיים היא למחזיקים בה ותומכי המאושר. למה תבחר בחיים? למען תחיה אתה וזרעך. אתה רוצה שיהיה דור שני? אתה רוצה שיהיה דור שלישי? אם תבחר בחיים, יש עתיד לכל הדורות שיצאו ממך. אם תבחר בצד השני, אין שום ערבות שזה מה שיקרה. וזה לא קורה. זה לא קורה. אין בדבר הזה ניסים. ולכן, דרך אחת היא לנו. הדרך העולה בית אל. הדרך שלא סטינו ממנה מעולם. תמיד נמצאו פתרונות לבעיות השעה, אבל הכל במסגרת התורה, לא מחוץ לתורה. לא נאמר, אם אי אפשר לפתור, ולכן זה מותר. לא. אין דבר כזה שאם אי אפשר, אז אי אפשר. אז אין מה לעשות. אבל הרבה פעמים גם כן אפשר. בתוך התורה, במסגרת התורה, כי התורה עץ חיים היא. התורה ניתנה כדי לחיות בה וחי בהם, ולא כדי שימות בה. התורה ניתנה כדי לחיות, על מנת לחיות, כי הם חיינו ואורך ימינו. התורה היא תורת חיים ואהבת חסד. וכשאנחנו נחיה על פי התורה, אנחנו גם נמצא מזור לכל בעיה שניתקל בה. וגדולי ישראל יודעים לתת עיצות טובות, איך להמשיך בדרך התורה ולנסות לפתור בעיות כאלה ואחרות שמתעוררות כל דור דור ובעיותיו, דור דור ושקיונותיו, אבל הכל על דרך התורה. וכשאנחנו נלך בדרך המיוחדת הזאת בקדושה ובטהרה, אנחנו תמיד נדע לשמור על המתנה הגדולה הזאת שהשם נתן לנו, המתנה להיות חלק מעם השם,
להיות חלק מעם התורה, מהעם שקיבל תורה בסיני. שלום.